Okay, we're gonna pretend that I didn't specifically tell Eden that I don't want the gardeners to come in the morning because I have 1 hour to film before I have to pick up Sophia. So we're just gonna pretend like that didn't happen and that it doesn't bother me right now that the gardeners are here and making noise and Jungo's barking and I literally have 20 minutes to film this video. מה קורה? מה העניינים? אני הולכת לדבר ממש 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 חזק היום בסרטון כדי שלא תשמעו את כל הרעשי רקע עד שסוף סוף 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 כולם באמת במסגרות ולסופיה יש היום חצי יום הסתגלות ויש לי כזה שעתיים לעצמי התאפרתי, התארגנתי והם הגיעו, הם פה אז הם פה, אין מה לעשות, אני מצטערת אבל אני יודעת שאתם ממש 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 רוצים לשמוע על זה ואני אמת כבר כמה ימים ממש רוצה לשבת ולצלם סרטון אז אנחנו... We're gonna get through it! Alright, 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 alright. אז יכול להיות שראיתם שבאינסטגרם בעצם העליתי פוסט ודיברתי על תופעה של היפרדות שרירי הבטן לאחר לידה משהו שיש לי מאז הרבה אנשים שואלים אותי על הניתוח שאני הולכת לעבור איך אפשר לקבל אבחון, איך זה נראה, איך יודעים, כל השאלות האלה תשמעו, אני לא מומחית, ממש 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 לא, אבל אני אספר לכם את הסיפור שלי ואיך אני, החמרתי את המצב, אני החמרתי, oh my god, that sounds so bad, החמרתי. איך אני גרמתי למצב להיות חמור יותר ובעצם כל הדברים שאולי יכלתי לעשות למנוע או לפחות לשפר את המצב אז זה הסרטון היום כמו שהסבירו לי את זה ככה אני הולכת להסביר לכם את זה יש לנו את השרירים של הבטן שמחזיקים את הבטן ככה אוקיי? עכשיו מתחת לשרירים האלה יש את כל האיברים הפנימיים שלנו לבלב, כבד, מעי, whatever ובעצם מה שקורה זה שבהיריון כמובן הם מתנתקים בשביל לעשות מקום שהבטן והרחם תגדל וכאילו הבטן יוצאת החוצה אז הם ממש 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 מתנתקים והבטן בעצם יושבת ביניהם ואחרי שיולדים זה אמור לאט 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 לחזור למקום יש נשים שזה קורה באופן טבעי שזה חוזר אצל כמעט כולם זה לא חוזר ממש עד הסוף נגיד אולי נשאר ככה אצל הרבה זה נשאר ככה ולצל הרבה זה נשאר עם רווח קטן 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 אם נשארנו עם רווח קטן או גם עם רווח גדול, אבל אם נשארנו עם רווח, בעצם מה שממליצים לעשות זה כל מיני תרגילי פיזיותרפיה מיד אחרי הלידה, או לא רק מיד, לא מיד, אבל כאילו, אתם יודעים, אחרי שכבר מותר להתחיל לעשות דברים, לעשות כל מיני תרגילי פיזיותרפיה, חשוב מאוד להדגיש, זה שונה לגמרי מחיזוק רצפת האגן, אני יודעת שיש הרבה אנשים שמתבלבלים, כי נגיד תרגילים לחיזוק רצפת האגן, אני חושבת שכבר יש לזה די מודעות, אבל תרגילים זה לא רק חיזוק שרירי הבטן, אבל כאילו הצמדת שרירי הבטן, אני חושבת שיש בזה הרבה פחות מודעות, עובדה שאני לא ידעתי שהדבר הזה קיים, בטח לא בהיריון הראשון וגם לא בשני. אני אפילו לא יודעת אם בשלישי ידעתי את זה, האמת. אז מה שאני חושבת שבעצם קרה לי זה בגלל שהיו לי הרבה הריונות צפופים, אז הם לא לגמרי לגמרי חזרו לעצמם, ואופס נכנסתי עוד פעם להיריון, ועוד אותו דבר ואותו דבר. עכשיו יותר מזה, מה שאני עשיתי שבעצם גרם לזה להיות חמור יותר, זה שהלכתי באמת למאמני כושר תמיד אחרי לידה, שלא היה להם מושג על הדבר הזה, ואני אמרתי בפוסט שיש המון מאמני כושר שלא יודעים על הדבר הזה, כמובן שגם יש הרבה שכן יודעים. אבל יש המון שלא יודעים, והמאמן כושר לא זה שיש לי היום, אבל סטודיו כזה שהלכתי אליו אחרי ההיריון עם עמנואל, אחרי הלידה של עמנואל, פשוט כאילו באופן כללי הסטודיו הזה גמר לי את הגוף. עזבו את זה שהם אמרו לי כל הזמן לקפוץ על סטפר, לעלות, קפיצות, סקווטים, זה וזה, והייתי אומרת להם, תקשיבו, יש לי ברך בעייתית, וזה כואב, וזה כואב, וזה כואב, וזה, אז הוא אמר לי, טוב, אז תעשי קצת פחות, אבל למעשה הגעתי לפיזיותרפיסט שלי עם דלקת מאוד חמורה בברך, אתם יודעים את זה, זה גם יכול להיות מאוד קשור לאחרי הריון, כי יש גם עניין של כל השרירים רפואיים במהלך ההריון, ואם אולי מתחילים לעשות דברים אגרסיביים, אינטנסיביים מדי ישר אחרי לידה, זה יכול להוביל לכל מיני דלקות בגוף, אז באמת הלכתי לסטודיו שלצערי למרות שאמרתי שוב ושוב ושוב אני אחרי לידות, לידה שלישית
פשוט לא היה להם את הידע הזה. ובין היתר עשיתי המון המון כפיפות בטן, והייתי אומרת להם, אבל אני עושה ואני לא מרגישה, אני לא מרגישה את השרירי בטן, כאילו אני לא עושה כלום. הרגשתי שאני יכולה לעשות 4,000 כפיפות בטן, כאילו לנצח, זה לא עשה כלום. מה שכן הרגשתי עם כל כפיפת בטן, זה כאבים בגב, כאבים, כאבים, כאבים. והיו אומרים לי, לא, לא, זה בגלל שצריך לחזק את הבטן, אז תעשי עוד, אז תעשי עוד. ואף אחד לא יודע להגיד לי את זה בוודאות, אבל אני עם האינטואיציה, ואחרי שכאילו למדתי קצת על מה זה ההיפרדות ומה אמור לעשות, מה אמורים לעשות, מה לא אמורים לעשות, אני מבינה שפשוט כל מה שלא הייתי אמורה לעשות, כנראה שכבר הייתה לי היפרדות, כי הייתי בכל זאת עם הריון שלישי וחוסר מודעות לדבר הזה לחלוטין. עשיתי הכל לא נכון, וכנראה ששם ממש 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 שוב, גרמתי למצב להיות חמור יותר. ולמעשה, אם אנחנו עושים מלא כפיפות בטן ומרימים משקל מאוד כבד, לא נכון, ודברים כאלה, זה בעצם גורם להיפרדות להיות גדולה יותר. ותחשבו שאיך זה גורם לבטן לראות. אז בעצם שהשרירים אמורים להיות ככה, זה מרזיק את הכל פנימה. אבל למעשה, ברגע שיש גם את ההיפרדות, אז כל ה... מדלדל באמצע, כאילו יוצא החוצה. סליחה, אני לא רופאה, אז אני מלהק את כל המילים שצריך להגיד, אבל גם הם כאילו לא רק מתנתקים ככה, הם גם קצת מתנתקים ככה, וזה בעצם גורם לכל הבטן כאילו לבלוט. עכשיו, זה שונה מאוד מאוד, חשוב לי להגיד לכם, זה מאוד מאוד שונה מנגיד שומן בטני שנשאר אחרי לידות. זה לא אותו דבר. יש אנשים או נשים שנתקעות עם מלא שומן, ואני ירדתי הרבה במשקל, ובזכות הקיטו באמת ירדתי המון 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 באחוזי שומן בגוף, אבל כן היה לי מין שכבה של שומן שכזה היה תקוע בבטן. זה באמת נורא נפוץ אחרי לידות, ולכן עשיתי טיפולים להקפאת שומן אצל עידית אלפרין. ואני יודעת שבגלל שפרסמתי שאני הולכת לעשות את הניתוח, נהיה הרבה בלבול, ואנשים אומרים לי, אז הטיפולים לא עבדו. צריך להבדיל בין דברים, אוקיי? יש שומן בטני שנשאר אחרי הריון, יש היפרדות שרירים, יש מרקם האור. אז נגיד, לא כל מי שעושה מתיחת בטן לצורך העניין צריכה לעשות תיקון שרירים, ולאו דווקא יש לה גם בקע טבורי. אבל בדרך כלל, אם כבר אישה מחליטה לעשות את התיקון של השרירי בטן, או תיקון של בקע טבורי, שגם הרבה פעמים קורה אחרי לידה, אז, או בהיריון, אז על הדרך בדרך כלל כבר עושים את המתיחת בטן, כי זה אותה צלקת, אותה כניסה, אז כבר על הדרך בדרך כלל נשים רוצות למתוח גם את האור, כי בנוסף להכל, האור גם נראה כאילו רפוי, ויש עודפי אור ודברים כאלה. היה לי חשוב כאילו להגיד שאני ממש ממש שמחה שעשיתי את הטיפולים של הקפאות שומן אצל עידית. זה לא שאני הולכת לעשות עכשיו שאיבת שומן, כי הקפאת שומן לא עבדה, ממש ממש לא. אני הולכת לעשות ניתוח לתיקון שרירי הבטן, ולמעשה מה שהם הולכים לעשות זה ממש לתפור לי את השרירים בחזרה, ועל הדרך כבר למתוח לי את האור. עכשיו, למה למתוח את האור? כי באמת, אחרי לידות, כאילו יש לי אור כזה שהוא... עכשיו, להגיד לכם את האמת, אם לא היה לי היפרדות שרירים, כנראה שלא הייתי רצה לעשות רק מתיחת בטן, כי המצב שלי א' לא כזה חמור מבחינת המרקם של הבטן, ובית זה באמת לא כזה מפריע לי. אני אפילו קצת אוהבת את זה, ולהגיד לכם את האמת, אמיתי אני אומרת לכם, אני חלק ממני קצת עצוב, כאילו אני קצת עצובה על זה שלא יהיה לי כאילו את הזיכרון הזה בבטן של כל הלידות שחוויתי. יש משהו באיך שהבטן נראית אחרי לידה שכאילו מזכיר, יאללה, מה עברתי. אבל מה שהרופא גם הסביר לי, שבגלל שהולכים למתוח את האור, איפה שכן יש לי סימני מתיחה, הם יישארו, הם פשוט יהיו נמוכים יותר. אז יכול להיות שאני אשאר עם סימני מתיחה פשוט ממש נמוך, אז כנראה שעדיין יהיה איזשהו זכר לזה שעברתי לידות, וכמובן שגם תישאר לי צלקת מהניתוח, צלקת ממש ממש גדולה, שממש ממותן עד מותן. אז, וגם חותכים כאילו, טוב, אני לא רוצה להגיד אתכם, אבל חותכים בעצם את הטבור, ובגלל שמותחים את האור, אז ממש מעלימים את החור של הפופיק שיש לי, והולכים לחתוך לי חור חדש ולהלביש אותו
על הפופיק כמו שמלבישים על כפתור ותופרים את זה מסביב. אז זה בעצם הניתוח שאני הולכת לעבור. אז מלא שאלות לגבי אבחון. אני אספר לכם איך אני עברתי אבחון. אני יודעת שאפשר לקבל אבחון אצל חירוג, אצל מנתח פלסטי שמתמחה בבטן, יש באופן משפחה שיכול לעשות לכם אבחון, מדריכי פילאטיס ויוגה אפילו יכולים לאבחן אתכם אם הם מבינים בזה, ואפילו אתם די יכולים לעשות לכם סוג של אבחון בבית. אחרי ההיריון השלישי, שבעצם הגעתי לפיזיותרפיסט שלי או מטפל ספורט שלי לברך, הוא כבר בדק אותי ואמר לי, יש לך, צריך לחזק לך את רצפת האגן וצריך לחזק לך את הבטן, ובדק אותי וכל זה, והתחלתי לעשות פיזיותרפיה גם לרצפת האגן וגם לחיזוק, להתקרבות של שרירי הבטן. ואז נכנסתי להיריון עוד פעם עם סופיה. אז כבר היה לי לזה מודעות, וכשחזרתי לספורט, כבר באתי קודם כל למאמן חדש שמבין בזה, ועם הנחיות מאוד מאוד ברורות מהפיזיותרפיסט שלי. אבל יחד, כאילו, עדיין עם כל זה, לא הצלחתי ממש ממש לשפר את המצב, ולא כל כך ידעתי אם יש לי עדיין היפרדות או לא, אבל ידעתי שהבטן שלי בולטת בעין, וכאילו מהצד זה נראה כמו איזשהו הריון קטן, יחד עם זאת שכאילו אני רזה, אני חטובה, מתחטבת בידיים, ברגליים, עדיין משהו בבטן היה נראה כאילו קצת בולט, ולא לא שומן, זה היה לי ברור שזה לא שומן, כי אני תופסת ואין שם שומן. זה מאוד מאוד השפיע לי על היציבה, כאבי גב, וכמובן מאוד הפריע לי באימונים. אני צריכה מאוד להיזהר להרים משקולים, משקולות כבדים, ואני מאוד אוהבת את זה. אני לא יכולה כל כך לעשות המון תרגילי בטן שאני אוהבת לעשות. ולמה אני אומרת צריך להיזהר? כי אם את באמת עושה את האימונים הרגילים שאת עושה, את פשוט מחמירה את המצב. יואו, ג'אנגו, בבקשה, תהיה בשקט, יואו, אני כל כך מצטערת. בקיצור, make a long story short, בדיוק כשהלכתי לעשות את הניתוח שלי, להוצאת הגוש מהשד, חברה שלי עשתה את הניתוח הזה לתיקון שרירי הבטן, תיקון בקע טבורי, מתיחה, שאיבה, היא עשתה הכל. ואז דיברנו, כי כאילו אני בדיוק עברתי את הניתוח שלי, לא יודעת, וממש באותו שבוע היא עשתה את הניתוח שלה, והיא אמרה לי שכאילו ההיפרדות שלה הייתה כל כך גדולה שהיא החליטה לעשות ניתוח. אז אני כזה, וואו, אוקיי, לא ידעתי, אפשר לתקן את זה בניתוח וזה. ואז אחרי שהגעתי בעצם לביקורת אצל המנתח שניתח אותי בחזה, שאלתי אותו, תגיד, אתה יודע לעשות אבחון אם יש היפרדות בשרירי הבטן? הוא אומר לי, ברור, זה מה שאני עושה, אני עושה מן היתר גם תיקוני שרירי הבטן. אז אמרתי לו, אתה יכול להבחן אותי? הוא אמר לי, בוודאי. ולמעשה, זה הדבר היחיד שעושים. את שוכבת על הגב, את מרימה רגליים ומרימה קצת את החזה, כאילו לעשות כפיפת בטן, אבל את מרימה את הרגליים כאילו ישר, ופשוט הוא מכניס לך את האצבעות, והוא מרגיש את הרווח בין השרירים. ואחרי שהגעתי הביתה ועשיתי את זה לעצמי, כאילו אמרתי, יואו, אני ממש מרגישה את זה, ושרון הרגישה, ועידן הרגיש, וכאילו כל מי שבעצם בא ונוגע לי בבטן שאני עושה את זה, יכול להרגיש את זה. אז מה אני באה להגיד? כמובן שאי אפשר להחליט ללכת לניתוח על סמך אבחון עצמי, אבל כן, אם את עושה את זה בבית, את אולי יכולה להרגיש, אם את באמת מרגישה שקע בין השרירים. אז הוא הבחן אותי והוא אמר לי שיש לי היפרדות של לא יודעת, 4-5 לא זוכרת כבר מה, אבל יש ממש היפרדות. ושאלתי אותו, אתה חושב שזה כאילו משהו שכדאי לי לנתח? ואז הוא חד משמעית אמר לי, את לגמרי like home in the perfect candidate, כאילו לך זה ממש ממש מתאים, כי את באמת מיצית את כל התהליך מבחינת הרזיה ותזונה וספורט, ואת עושה את הכל הכל נכון, והדבר היחיד שכרגע מפריע לך זה באמת העניין הזה של היפרדות שרירית. וזה גם בהמשך החיים זה יכול לגרום להרבה יותר בעיות, כאילו עם כאבי גב, והבנתי שהכל גם קשור איכשהו גם לבריחות שתן, תמיד הם קשור גם לרצפת האגן וכל הדברים האלה. וכמובן תחשבו על זה שכאילו האיברים הפנימיים הם חשופים יותר, כי יש כאילו רווח בין השרירים. אז אם אני רוצה באמת לשפר את איכות האימונים שלי, את איכות הגוף שלי, והפיזיותרפיה שעשיתי לא הצליח להביא אותי למקום שאני רציתי, עכשיו חשוב להגיד, אז אוקיי, אז אני אשלים את המשפט, אז החלטתי לעשות את הניתוח. אבל מה שכן, כן אפשר למנוע, להימנע מניתוח לחלוטין, ואפשר לגמרי לשפר את המצב, ואפילו להגיע למצב שאין היפרדות בכלל, דרך פיזיותרפיה ואימונים נכונים ותרגילים נכונים. אבל הבנתי שאחד זה מאוד מאוד תלוי כמה זמן אתם אחרי לידה,
זאת אומרת, לא נראה לי ש-20 שנה אחרי אפשר כאילו להעלים לגמרי את ההיפרדות, אולי אפשר לשפר את המצב, וגם כמובן המון המון משמעת לעשות את זה כאילו כל יום, כל יום את התרגילים, והבנתי שגם יש אנשים שזה מאוד ישפיע עליהם, ויש אנשים שזה לגמרי לא ישפיע עליהם. ובגלל שבאמת עשיתי פיזיותרפיה ותרגילים כמו שצריך, אני הבנתי שגם אם המצב שלי משתפר לאט ועוד ישתפר, הוא לא יגיע לסגירה מלאה כמו שאני רוצה, ולכן אני החלטתי לעשות את הניתוח. אוקיי, למי אני הולכת? אני יודעת שהרבה אנשים שואלים אותי אם יש לי רופא מומלץ, אני עדיין לא עברתי את הניתוח, אני עדיין לא יכולה להמליץ על הדבר הזה, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שאני הולכת לאותו מנתח פלסטי שניתח לי את החזה כשהוציאו לי את הגוש, זה גם אותו מנתח פלסטי שניתח אותי לפני 10 שנים שהוצאתי את הגוש הראשון שלי מהשד, וזה פרופסור יואב ברנע, אין בן אדם שאני באמת סומכת עליו יותר ממנו. אני עם עיניים עצומות, הוא הכי מקצוען, הכי נעים, הוא אומר לך דברים בפנים אמת, הוא לא מספר לך סיפורים, כן, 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 תהי קוסטיטל, כאילו, כמו שזה. הוא אומר לך, אם יש לך שרירים עכשיו, כאילו תמיד שואלים אותי, אז יהיו לך קוביות אחרי? זה ממש ממש תלוי איך המצב השרירים שלך. אם תעבדי על השרירים ולא יהיה לך שומן בטני, כמו כל בן אדם אחר, יכול להיות שיהיו לך ריבועים בבטן. אני לא רוצה ריבועים בבטן, כאילו, זה לא החלום שלי עכשיו להיות עם ריבועים בבטן. אני בגדול, בגדול רק רוצה להוריד את, את זה שכאילו אני עומדת ממש ביציבה, טוב, אני בסמלה, אז פחות תראו, אבל כאילו עם קשת כזה בגב, וכאילו הבטן כאילו בולטת קדימה. אני אכניס פה כל מיני תמונות כדי שתבינו על מה אני מדברת. אבל לגמרי הניתוח הזה הוא לא רק אסתטי. יש כמובן את עניין האסתטיקה, אבל בשבילי הוא לא רק אסתטי, כי הוא באמת באמת מפריע לשגרת החיים שלי. אימונים זה משהו שכל כך, זה כאילו, אתם יודעים, אני עושה כאילו כמעט כל בוקר, אני חולה על אימונים, זה טוב לי לבריאות הנפשית, זה טוב לכל הגוף, כאילו אני לא צריכה לשכנע אתכם למה לעשות ספורט, ואם את אחת שבאמת באמת נורא אוהבת לעשות ספורט, ואת אוהבת לעשות כל מיני דברים מגוונים בספורט, אז זה באמת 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 מגביל, ולכן נכון יש עניין אסתטי בניתוח הזה, במיוחד העניין של המתיחה של האור, אבל תיקון שרירי הבטן זה לא דבר אסתטי בלבד, יש בזה לגמרי הצדקה רפואית, ולכן גם יש החזרים מקופות החולים, מביטוחים פרטיים וכולי על הדבר הזה, כי יש לזה חשיבות, זה כאילו תחשבו, השרירים אמורים להיות ככה, אם הם לא ככה, זה מצב רפואי לא תקין. אבל בלי קשר לזה, אני כן רוצה להגיד, לבוא ולחזק ולהגיד, שאני לגמרי בעד ניתוחים פלסטיים וכל הליך אסתטי שיגרום לבן אדם להרגיש יותר טוב עם עצמו. אני לא חושבת שזה מעיד על חוסר ביטחון עצמי, ההפך, אני חושבת שזה מראה שאני בתור אישה, שהבאתי חיים לעולם, ובאמת עושה כל כך הרבה דברים, מגיע לי גם להרגיש הכי יפה, הכי זה, כאילו, מגיע לי, ואני לא חושבת שזה מראה על חוסר ביטחון עצמי. שוב, אני ספציפית, נגיד, אם לא היה עניין של השרירים, אני לא חושבת שהייתי הולכת ורצה ועושה רק מתיחת בטן, כי שוב, זה לא עד כדי כך מפריע לי. אני עושה את זה כזה כעל הדרך, כי אני גם ככה עושה את הניתוח. אבל זה לא אומר לרגע שאישה שבוחרת לעשות שאיבות שומן, מתיחות בטן, דברים כאלה אחרי לידות, או כל ניתוח פלסטי אחר, נגיד אישה שרוצה, לא יודעת, לשנות האף שלה, או להגדיל את השפתיים שלה, או לא יודעת, להזריק לעצמות על החיים, אני לא רואה בזה שום דבר פסול, אני ההפך, כמובן שהכל בגדר גבול הטעם הטוב, וזה צריך לבוא ממקום של אהבה וקבלה עצמית, ולהבין שהליך אסתטי לא הולך לשנות את רמת הביטחון העצמי שלי, כי זה ממש לא קשור, אבל זה כמו כאילו אם אני רוצה, לא יודעת, נגיד בן אדם אומר אני רוצה לעשות ספורט ולהיכנס לכושר כי אני רוצה לחטב את הגוף שלי, כי אני רוצה להרגיש טוב, שאני נראה טוב, אני הולכת צובעת את השר שלי כי זה גורם לי להרגיש טוב, ככה אני חושבת גם על בוטוקס, גם על הזרקות, גם על ניתוחים, העיקר הוא לא לנסות לשנות את מי שאת,
ולא להסתמך על זה שהליך אסתטי זה מה שייתן לך ביטחון עצמי, כי אני לא חושבת שזה מה שנותן ביטחון עצמי, כי מי שלא אוהב את עצמו מבפנים, זה לא משנה כמה הליכים אסתטיים או פלסטיים הוא יעשה, הוא עדיין לא אוהב את עצמו מבפנים. אבל אם משהו קטן מפריע לכם ואתם רוצים לשפר את הנראות של משהו, אני באמת לא רואה בזה שום דבר פסול, ושאף אחד לא יגרום לכם להרגיש כאילו אתם רדודות או כאילו אין לכם ביטחון עצמי. לגמרי תעשו את מה שאתם רוצות, מה שאתם חושבות שיגרום לכם להרגיש טוב. זאת הדעה שלי על זה. אם יש לכם עוד שאלות על על הניתוח, על הכל, כאילו אני לגמרי הולכת לשתף את זה, אני הולכת לצלם לכם כמובן ולוגים מהדבר הזה, כי אני חושבת אמיתי שאין לזה מספיק מודעות. אני יודעת שיש אנשים שאמרו, מה את ממש לא הראשונה, יש מלא סלביות שמדברות על זה שהן עושות מתיחות בטן. נכון, את המתיחת בטן, זאת אומרת מדברים על ההליך האסתטי, אבל אני לא חושבת שיש מספיק מודעות לעניין של היפרדות שרירי הבטן. ויצא לי להיות לפני שבוע אצל פאולה וליאון עם רופאת נשים ופיזיותרפיסטית שמומחית להיריון ואחרי לידה, והם הסכימו איתי, הם אמרו לי חד משמעית, נשים לא מבינות שאחרי לידה זה גם שנה אחרי וחמש שנים וגם 20 שנה, זאת אומרת אישה שעברה לידה, כל החיים שלה היא תהיה אחרי לידה, וצריך להתייחס לגוף קצת שונה מלכל שאר העולם ולכל שאר המתאמנים, ובטח זה לא כמו ילדה בת 20. יש בנות בנות 20 שעברו לידה, חשוב לציין, אבל אתם יודעים מה אני מתכוונת. בקיצור, אז בגלל זה כאילו אני רוצה לשתף, כי אני רוצה, היה לי ממש חשוב להביא לזה מודעות עצמית, כי פתאום מלא נשים התחילו לכתוב לי, רגע, אז הפאוט שיש לי זה בגלל היפרדות שרירים? אני לא יכולה להגיד לך את זה, יכול להיות שאת הפאוט שיש לך זה בגלל עודף אור, אולי זה עודפי שומן, אולי זה בגלל ניתוח קיסרי שעשית, אני לא יודעת, כאילו יש 1001 סיבות, אבל מה שאני באה להגיד, שאישה שיש לה אחוזי שומן נמוכים בגוף, אני חושבת שאני סביב 24%, ומרקם האור, כאילו זה לא הכל עודפי אור וזה, יכול להיות שיש עוד סיבה שהבטן נראית ככה, יכול להיות. אז אבחון או אצל מנתח פלסטי, או אצל חירוג, או אצל רופא משפחה, או כמו שאמרתי, תעשו את הבדיקה הראשונית אצלכם בבית, אם אתם ממש לא מרגישים רווח בין השרירים, יכול להיות שאין לכם את זה. אוקיי, זהו, ג'אגו ממש מסמן לי שכאילו זהו, די, יש לי חפרת, אני גם צריכה ללכת לאסוף את סופיה מהחצי יום ההסתגלות שלה, האמת שהיא אלופה, היא פשוט רצה לתוך הגן והיה לה ממש כיפה, כאילו אני מקווה, אני אלך לאסוף אותה, נראה איך היא באמת הייתה, אבל אשמח לענות על שאלות שלכם כאן בתגובות, אל תתביישו, אני אענה, אני עונה, אני אוהבת אתכם, ושיהיה המשך שבוע נפלא. ביי.